כן, לפני כמה ימים היינו בצד השני, ניצחנו את סטיהו 5-0, עשינו הכל נכון, ועכשיו שחקנו נגד קריית שמונה, ועשינו הכל הפוך, ולא רק שהפסדנו, גם מהרגע הראשון נראינו לא טוב. קריית שמונה מהרגע הראשון היו בתוך המשחק, שלטו בקצב, בכדור. אנחנו עשינו את כל השגיאות האפשריות מאחורה, ספגנו, ואחרי שספגנו את השני השערים, שחקנים איבדו את הביטחון לחלוטין. וזה מה שקורה, כשמאבדים ביטחון, לא רוצים לבוא לקבל, קריית שמונה עשו הכל כמו שצריך, ואנחנו יכולים רק פשוט להתבייש, כן? באמת, בפירוש, פעם ראשונה שאני הרגשתי ככה, בתצוגה כזו. הלאה, כדורגל עם כל האכזבה ועם כל הצער, צריך להסתכל קדימה. אותם אנשים שזה, ראינו אותם שמחים אחרי שניצחנו את סטיהו 5-0. זה האופי של המשחק הזה, הוא מאוד מאוד אכזרי. כשמנצחים כולם שמחים, וכשמפסידים בצורה כזאת, אז אנשים מתאכזבים. אני חושב שמשחק מנצחים ומפסידים אותו בהגנה. וברגע שאנחנו ידענו שהם ישחקו כדורים ארוכים, והם שני הגולים הראשונים, כדור אחד ארוך, הם הורדה, בדיוק כמו שהיה נגד מכבי תל אביב. והרבה מאוד פעמים, למרות שאתה נערך ואתה סופג, וספגנו שני שערים, ואחר כך איבדנו את הביטחון לגמרי, הם השתלטו על המשחק, והם עשו ככל העולה על רוחם. אחר כך איבדנו שני שחקנים, והיה לנו קשה מאוד לחזור. ומה שנשאר זה פשוט לגמור את המשחק עם צביון של קבוצה. וזה מה שניסינו לעשות. רק היום ראיתי את צ'לסי שמאבדת שני שחקנים. אסור שזה יקרה, אבל זה מה שקרה. אחרי שאיבדנו את הביטחון, עשינו פאולים מיותרים וקיבלנו אדומים, ואחר כך עם 9 שחקנים, כאשר אתה מפגר 3-0, 2-0, קשה מאוד לחזור. וזה הסיפור של המשחק. אני חושב שאתה הפקרות, אנחנו מתביישים בגלל שאנחנו בבית במקום לבוא ולחזור לליגה. לעיני הקהל שלנו, אכזבנו אותו מאוד, ואנחנו בהחלט יכולים להתבייש בתצוגה הזאת, אבל אני לא חושב שאפשר להאשים את האנשים בהפקרות, כי אני יכול לזהות מתי בן אדם רוצה, מתי בן אדם לא רוצה. פיצול אישיות. זה לא עניין של פיצול אישיות, אני חושב שזה קורה בכל מקום. כאשר משחקים בשתי מסגרות יחד, יש קושי מאוד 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 גדול, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה מנטלית לבוא, אבל עדיין זה לא מצדיק יכולת כזאת. ובמשחקים מהסוג הזה ההנחיות היו לשחק בסבלנות, ואי אפשר לתת כל 3 ימים הצגה ולא לקבל גולים ולנסות לבוא להיכנס למשחק, ולא עשינו את זה. זה דברים שקורים בכדור. אי אפשר לבוא בטענות לקהל שהוא מתאכזב בצורה כזאת, אבל אמרתי לך, זה אותם אנשים שלפני 3 ימים שמחו שניצחנו 5-0. תשמעי, בכדורגל אני עברתי הרבה מאוד אכזבות, וכל מי שמתעסק בעסק הזה יודע שלא כל משחק זה הכל הולך כמו שצריך, ויש גם אכזבות. לפני 10 שנים, מכבי קריית אתא.